קורה. כן. השאלה שאתה אומר, אני, למי אתה מתכוון? האם אתה מתכוון, אתה סובל מפיצול אישיות, כמו רבים וטובים אחרים. אתה, יש לך כמה ישויות. אז אתה אומר, אני, אתה מתכוון לאיזה חתיכת בשר, או לאיזה ישות תודעתית. אתה לא מבין שאתה זה בכלל השורש של הכל. אז תסביר עוד פעם, מה אמרתי? אתה צריך להכיר את האני. מה זה אני? אני, ואני אומר, אני, מה זה אני? אם אתה תחקור, אתה בסופו של דבר, שתגיד את המילה אני, אתה תתכוון לכוח שמניע את המציאות. יש מציאות, יש בניין, יש אנשים, רוצים דברים. נגיד שמישהו אומר לך משהו, שמשהו קורה סביבך, אוקיי? יש משהו שעכשיו גורם לדבר הזה לקרות, משהו שעושה את הכל כל הזמן. עכשיו, תחשוב שאתה זה אותו כוח שמניע את הכל כל הזמן. תחשוב לרגע אחד, תנסה לדמיין שאתה זה אלוהים לצורך העניין, אוקיי? עכשיו תנסה לדמיין שאתה חווה את המציאות דרך העיניים של אלוהים. תחשוב שאתה אלוהים ואתה עכשיו רואה מישהו זז, מה אתה אומר? אתה לא אומר אני רוצה שהוא יזוז, כי זה ברור שאתה רוצה שהוא יזוז. אם לא היית רוצה שהוא יזוז, הוא לא היה זז. נכון או לא? נגיד לדוגמה, נגיד שאתה מוזיז את היד. מה אתה אומר? זה אני מוזיז את היד. אתה לא צריך להגיד שאתה מוזיז את היד, ברור שאני מוזיז את היד, נכון? כן, זה יותר פשוט. יפה, נכון, נכון, לקחתי לך הקבלה, נכון? תלוי בכך. זה אני, אני רוצה להוזיז את היד, אני מוזיז את היד. אבל זה יותר פשוט, זה תלוי בכך. אז אתה צריך ככה לחוות את הכל. אתה צריך ככה לחוות את הכל. איך אני מגיע למצב שאני... רגע, הבנת? הבנתי. מה הבנת, תסביר. הבנתי שבעצם... כמו, תן את האנלוגיה, בוא ניקח את הדוגמה. קודם כל, אתה לא צריך להסתכל על הדברים ברמת הפרספקטיבה של אתה. זאת אומרת, אתה חתיכת בשר או אתה בן אדם. הנשמה, כן. אתה צריך להסתכל מלפני הנשמה. לפני הנשמה, זאת אומרת, אני אלוהים. אני הראשון בשרשרת. אני הראשון בשרשרת. ואותו תחושה שכמו שאני מזיז את היד, אותה תחושה כמו שאני מזיז את היד ו... שאתה מבין שזה אתה מוזיז את היד? אני מוזיז את היד. אני צריך להבין שברגע שהמכונית הזאת עוברת כרגע ברחוב, זה גם אותה תחושה אני מבין. זה היד שלך. זה היד שלך. אבל... רגע, ואז, אם לדוגמה נגיד מישהו זורק עליך אבן, או נגיד אתה מפסיד כסף ואתה מרגיש רע, אתה צריך לחוות שגם הרע הוא היד שלך, וגם הכסף שהפסדת הוא היד שלך, ואתה עכשיו רוצה להפסיד את הכסף, ואתה עכשיו רוצה להרגיש את הרע. לא זה מישהו דפק אותי מבחוץ וגורם לי להרגיש רע, זה לא שיש אני ויש אירועים מבחוץ, לא. עכשיו אני הראשון רוצה שמשה יפסיד כסף ושמשה ירגיש רע. אני רוצה שמשה יפסיד כסף ואני רוצה שמשה ירגיש רע. זה נקרא לקבל את זה, לא? לא, למה אתה לקבל את זה? כשאתה מוזיז את היד אתה אומר אני מקבל את זה שהיד זזה? או לא, אני מוזיז את היד. נכון? תשמע, כשאני מוזיז את היד אז אני מוזיז את היד. כשמשה מפסיד כסף וזה עצוב לי שהוא מפסיד כסף, אם אתה אומר לי... כי הוא חושב שזה לא תלוי בו. כי משה אומר, יש אני משה, שאני רוצה להרוויח כסף, ויש מישהו עכשיו משהו שגרם לי להפסיד כסף. הוא לא מבין שהוא זה לא משה, הוא זה מישהו אחר בכלל. שהוא גם המציא, הוא גם... אתה זה מישהו אחר, אתה לא משה, אתה מישהו אחר. כן. והמישהו אחר הזה, אחרי שיהיה משה, ואחרי שיהיה יהושע, ואחרי שיהיה זה, ואחרי שיהיה זה. מבין את העניין? כן. כאילו, לחוות את האני שלך אחרת. ולכן אמרתי, תשאל מה זה אני, מה זה אני. מה זה הדבר הזה? עד שאתה תבין שאני זה בכלל השורש. כשאתה תראה מולך משהו, אתה תגיד, רגע, זה אני בכלל עושה אותו עכשיו, אני מחיה אותו. אתה חושב שאתה תצטרך להסתכל על המציאות מהנקודת מבט של אלוהים. אתה צריך להבין שאתה הראשון בשרשרת, שאין מעליך אף אחד. זאת אומרת, אני מעל הכל. אתה הראשון. אתה צריך להיות בחוויה הזאת, בחוויה של הכוח המוחלט, של הבחירה המוחלטת. איך מגיעים לחוויה הזאת? יפה, אז קודם כל הבנת מה זה נקרא לסדר דייט עם אלוהים? כן. מה הבנת? הבנתי שלסדר דייט עם אלוהים זה להגיע לרמת הבנה שאני זה לא אני הזה שאני מרגיש עכשיו. אני בעצם אלוהים. אני בעצם זה שבעצם אם קוראים דברים, אני זה שרוצה אותם. אני זה שקובע אותם. לא רק שקובע אותם, שמהווה אותם. מהווה אותם. כשהרכב זז, לא רק שאתה רוצה שהוא יזוז, אתה עושה שיהיה רכב בכלל. אתה עושה שיהיה פה את המקום, ואתה עושה שבתוך המקום יהיה פה רכב, ואתה עושה שעכשיו הרכב יזוז. ואתה עושה גם את הזמן של האירועים. אתה נמצא לפני הכל. אוקיי. עכשיו אני אוסיף עוד דבר.
כלב לדוגמה, כן. לא צריך לשכנע את עצמו שהוא כלב, נכון? הוא כלב, הוא לא אומר, כן. אני כלב, נכון? הוא כלב. כלב. יפה. אלוהים לא צריך להגיד לעצמו, אני אלוהים. הוא אלוהים. אתה, נכון? השולחן לא אומר לעצמו, אני שולחן, הוא שולחן. אתה צריך להיות בחוויה כזאת, שאתה לא אומר לעצמך, אני אלוהים. אתה אלוהים. אוקיי. מה הבנת? הבנתי שבעצם אני אפילו לא צריך לדעת שאני אלוהים. כן, כמו שהשולחן לא אומר, מנסה להזכיר לעצמו שהוא שולחן. הוא שולחן, הוא לא צריך להתאמץ להגיד שהוא שולחן. פשוט שולחן. גם השולחן הוא אלוהים. נכון. לא, אבל שנייה, אני אומר משהו אחר. הרעיון הוא שאם בן אדם אומר, טוב, מעכשיו אני אתחיל להגיד לעצמי שאני אלוהים, אתחיל לנסות לשכנע את עצמי, אז אתה לא אלוהים, אתה גם, זה גם לא אמיתי. גם, אתה אף פעם לא, כי אלוהים לא צריך להגיד שהוא אלוהים, הוא אלוהים. זה רק במקום שבו אתה ככה חווה, כאילו, כמו שאתה מרגיש שאתה מוזיז את היד, אתה מבין שאתה מוזיז את היד. אתה לא צריך להתאמץ, להגיד לך, כן, אני מוזיז את היד. אז איך בעצם אני מגיע למקום שאני ככה חווה? בלי להתאמץ. עכשיו יש רק שתי אפשרויות. קודם כל, כעקרונו של הדבר הזה אפשרי או שהוא לא אפשרי. נכון? נכון. יכול להיות שאין אפשרות. יכול להיות שכל מה שאני אומר זה סתם איזה חלום שאין דרך להשיג אותו. יכול להיות? יכול להיות. עכשיו צריך לבדוק. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. במה תלוי, מה אנחנו מנסים עכשיו לגלות? האם אני יכול לחוות את החוויה שאני אלוהים בלי להתאמץ? ואם? אם או כשכן או שלא. אם איך? אם כן איך, ואם לא, אז לא. אם לא, אז נדע שאי אפשר. כן. ואז פנטזיה אחת נגיד אי אפשר, אבל נדע שאי אפשר. עכשיו בוא נבדוק. עכשיו תתרכז טוב טוב. לכאורה, אתה יכול לחוות את זה, למה? אם תנסה לשכנע את עצמך שאתה זה אלוהים, בסוף תחווה את זה. אבל זה שקר. יפה, אבל זה שקר. זה שקר כי אני משכנע את עצמי. נכון, ולכן, איך נדע אם אתה יכול או לא? זה תלוי רק בדבר אחד. אם אתה כבר כזה, אז אתה יכול. כי אתה כבר כזה. ואם אתה לא כזה, אז אתה לא יכול. זאת אומרת, אם אתה לא באמת אלוהים, אז אין שום דרך בעולם שאתה חווה את עצמך שאתה אלוהים בלי להתאמץ. כי אתה צריך לשקר להגיד שאתה אלוהים. אם אתה כרגע לא אלוהים, אז לא יעזור לך, אם אתה כרגע לא שולחן, אז לא יעזור לך להגיד, אני שולחן, אני שולחן. כי תמיד אתה צריך לשקר כדי להפוך את עצמך להיות שולחן. אתה לא שולחן. אתה יכול עד מחר להגיד שאתה שולחן, אבל השולחן לא אומר צריך להגיד שאתה שולחן. אתה צריך להגיד שאתה שולחן, אתה צריך לשקר, כי זה לא האמת. אותו דבר לגבי אלוהים. אם אתה כבר אלוהים, אז ההיגיון אומר שאתה יכול להגיע לזה. תכף נסביר איך, אוקיי? אבל אם אתה לא אלוהים, אז אין לך דרך. אם אתה כרגע לא אלוהים, אז אין לך שום דרך בעולם להגיע לזה, כי אתה תמיד תצטרך לשקר. השאלה היא מבחינה אובייקטיבית מה אתה. אם מבחינה אובייקטיבית אתה לא אלוהים, אם מבחינת האמת, האמיתית, המוחלטת, לא מה שנדמה לך, מבחינת מה האמת, איך להגיע לזה זה שאלה אחרת, אבל אם מבחינת האמת האובייקטיבית של המציאות, אם אתה לא אלוהים, אז לא משנה מה תעשה, זה לא יעבוד לך. כי אתה תמיד צריך לשקר להגיד שאתה אלוהים, כן? אבל אם אתה כבר אלוהים, אז כל מה שאתה צריך לעשות... זה לגלות את האלוהים שלי? זה להפסיק לשקר ולהגיד שאתה לא אלוהים. אוקיי, זאת אומרת, זה הפוך. כמו שהשולחן חושב שהוא כיסא, אתה אומר לו, תפסיק לשקר, אתה שולחן, אל תתנגד למי שאתה. תן לראות אם הבנתי. יש מצב קיים, זאת אומרת, ברמה... יש מציאות. יש מציאות. במציאות אני יכול, או שאני בעצם אלוהים, או שאני לא אלוהים, כן? עכשיו, בעצם מה ש... או שאולי אתה גם וגם, לא משנה. אם נגיד עכשיו אני לא יודע אם אני אלוהים או לא, ואני צריך להתאמץ שאני אלוהים, ולהגיד לעצמי שאני אלוהים, אז בעצם אני משקר את עצמי. אז זה לא יעבוד. זה לא יעבוד לי. זה יעבוד לך כמו בזיוף. זה אף פעם לא יהיה אמיתי. זה תמיד, זה לא יעבוד. אבל אם אני אלוהים, זה אומר שאני בעצם רק צריך לגלות שאני את האלוהים שקיים, וזהו, לגלות את שאני אלוהים. אתה צריך לגלות מה האמת. כן, אם אתה בהנחה, אתה צריך לגלות מה האמת. האם אני באמת אלוהים? שעכשיו רכב עובר מולי ברחוב. בעצם לגלות את האני האמיתי שלי, כמו שאמרת בהתחלה. לגלות מי אני באמת. כן, לגלות מי אני באמת. ואז יכול להיות שאתה תגלה שאתה לא אלוהים, אז תבין, אוקיי, החלום הזה הלך לאיבוד כי אני לא אלוהים. לא, לא אכלת אותה, אתה תבין שאתה לא אלוהים, וזהו. לא, לא, לא בהכרח אכלת אותה. לא יהיה לי דייט, כל מה שרציתי... לא, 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 אל תדע, גם אם תגלה שאתה לא אלוהים, זה גם נקרא לפגוש את אלוהים, בעיקר שתבין מי אתה. אוקיי.
אתה יודע שאתה לא יכול לעשות כלום, זה גם כן, גם שכל גדול. זה מספיק טוב לדעת מה אתה יכול ומה אתה לא יכול. כן, להיות אמיתי במשהו, לגלות את אלוהים פירושו להיות אמיתי במשהו. גם לדעת במוחלטות שאתה לא אלוהים, זה גם כן נקרא לפגוש את אלוהים. כאילו, המזל הוא שכל מסקנה שלא תגיע אליה, היא תהיה טובה באותו מידה. בתנאי שהיא תהיה מוחלטת. בתנאי שהיא תהיה מוחלטת, שלא... תגידי, אבל יכול להיות אולי שאני כן גורם לרכב הזה לזוז ואני רק לא יודע את זה? זה לא מוחלט, מוחלט טוטלי. שאין שאלות בכלל. שאין לך אפילו אפשרות לחשוב אחרת, כאילו. אומרת, שאתה לא צריך לנסות לשכנע את עצמך, כי נגיד הדתיים כל הזמן הם מנסים לשכנע את עצמם שיש אלוהים, והם מנסים להוכיח לעצמם שיש. אתה צריך להגיע למצב, כמו שאלוהים לא מנסה לשכנע את עצמו שיש, בוודאות. כי מבחינתו אין, אלוהים לא מנסה להגיע לעצמו שיש אלוהים, כי אין אלוהים. מה זה אלוהים? אם שאל את אלוהים, יש אלוהים? מה זה? הוא אף פעם לא פגש אותו. זהו, הוא לקומץ השולחן, לא יודע שהוא שולחן. כמו כל התחושות, טובות או רעות, זאת אומרת, שאתה לא יודע בעצם מה זה בכלל כלום. זאת אומרת, למה עצמך, נגיד, אני מאושר, מה זה? או אם אני חווה דיכאון, אז מה זה דיכאון? כל הדברים, בעצם, אתה לא חווה אותם, גם אלוהים. שאתה לא יהיה לך אפילו את הספק, שלא יהיה לך אפילו את ההתלבטות, שמבחינתך כשיעבור רכב ברחוב, אתה לא תצטרך להגיד לעצמך, רגע, זה אני או לא אני? כאילו זה יהיה, כאילו, אתה יודע, זה יהיה טבעי, זה לא... בשביל להגיע לזה, אני צריך לשכוח את כל ה... אתה לא צריך כלום, אתה צריך... כמה עשרות שנים שעברתי. אתה לא צריך לשכוח כלום, לא, אתה צריך לבדוק מה האמת. אוקיי. מה האמת, להיות אמיתי, מה האמת? להיות אמיתי. איך לב... עכשיו, אוקיי, הבנו את העניין? כן. אתה צריך לגלות אחת ולתמיד מה האמת, האם אני אלוהים או לא. עכשיו, השאלה היא, זה מה, מה זה אומר? אוקיי, אני רוצה להיות אמיתי, מה זה אומר? מה זה אומר? אני מוכן להיות אמיתי. אוקיי. למה אתה מוכן להיות אמיתי? בוא נבדוק אם אתה באמת מוכן. למה אתה רוצה להיות אמיתי? זאת אומרת, אני מוכן להיות אמיתי. למה? מה האינטרס שלך? מה זה ייתן לך? לדעת. אתה הולך ליפול בפח, אל תדאג. לדעת אם אני באמת יכול להיות אלוהים או לא. הבנת למה אתה לא אמיתי? למה? כי אתה רוצה להיות אמיתי בשביל משהו אחר. אתה רוצה לדעת אם יש אלוהים או לא, אם אני אלוהים או לא, ואתה אומר, טוב, בשביל זה אני צריך להיות אמיתי. אז מה אתה מחפש? להיות אמיתי? או לדעת אם אתה יכול להיות אלוהים או לא? תמיד אתה צריך להיות ממוקד. מה אתה באמת רוצה? להיות אמיתי. למה אתה רוצה להיות אמיתי? למה אתה רוצה להיות אמיתי? אתה חייב להבין את זה, כי אי אפשר לזגזג, אין פה קיצור עליך, להיות אמיתי זה משהו אחר. למה אתה רוצה להיות אמיתי? גם אם אתה לא רוצה, תגיד לא רוצה להיות אמיתי, תהיה אמיתי, תגיד לא רוצה, לא יודע למה. אין לי מושג, חלקית, אני חלקית רוצה ככה, אבל מה האמת? אתה אמרת שאתה מוכן להיות אמיתי, נכון? כן. יפה, יפה, בא לך להיות אמיתי, למה? האם זה משרת, האם אתה חושב שאם תהיה אמיתי זה יגרום לך להרגיש יותר טוב? אתמול רצית להיות אמיתי? כן. פחות מעכשיו? לא. אוקיי, לא יודע, יפה, אוקיי, יכול להיות. הנושא הוא פשוט, בוא נפשט לך. כן. להיות אמיתי פירושו, להיות אמיתי בכל מחיר. זה הכוונה להיות אמיתי. אם בכל מחיר פירושו, גם אם זה יגרום לי להרגיש רע. אם מה שמניע אותך לחפש את האמת זה כדי להרגיש טוב, אתה לא מחפש את האמת, אתה מחפש להמשיך לשקר כדי להרגיש טוב. אז בעצם... אתה חייב לקלוט את זה, להיות אמיתי פירושו, גם אם זה יעלה לך בחייך, בשביעותך, בהכל. אני רוצה להיות אמיתי בשביל לחוות את כל התחושות בצורה אמיתית. אז לא אכפת לך מה האמת, אכפת לך החוויה. תזכור את זה, אתה חייב להבין את הנושא, אין פה אפשרות לזגזיל. אז גם זה שקר? לא, שנייה, קודם כל נבין, לפני גם זה שקר. אני רוצה לדעת מה האמת ומה שקר. אני לפעמים מה האמת והשקר זה בלבול. מה זה ייתן לך? זה ייתן לי יותר בהירות? אז אתה לא רוצה את האמת, אתה חייב להבין. בן אדם, הסיבה, אתה היית צריך לענות לי, למה אני רוצה את האמת? כי אני רוצה את האמת. למה אתה שואל מי ברא את העולם? כי אני רוצה לדעת מי ברא את העולם. זה אין לי שום סיבה אחרת. זה הכל, כן, זה מה שאני רוצה. המיקוד זה על הדבר עצמו? זה התכלית. למה אני שואל, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? כדי לדעת למה אני רוצה את זה. זה המטרה. אז אני חושב שבעצם כאילו רוב האנשים... לא רוב האנשים, כל האנשים. כל האנשים לא יודעים... לא מחפשים את האמת. לא יודעים גם איך לחפש, או שלא יודעים איך למצוא את האמת, כי הם לא יודעים מה זה למצוא את האמת בכלל, קודם כל. הם לא יודעים מה זה בעצם התהליך.
נכון, למה? תסביר למה. כי למצוא את האמת. כי מה מחפשים? הם מחפשים. להרגיש רק טוב. הם רוצים שהאמת תשרת אותם. זה כמו הדתיים שאלוהים עובד אצלם. הוא אחראי לתת להם שכר בגן עדן, אז הם אומרים, טוב, בוא נתפלל אליו כדי שיתן לנו שכר בגן עדן. אם נגיד אלוהים היה אומר, תקשיבו, אני יוצא לשביתה, מעכשיו הגן עדן והגן עדן לא תלויים בי, אז הם אומרים, טוב,